שאלה. רוצים אפ XP תרד סימולטור חדש? אז ככה, אתם יכולים לשלוח לי אשכול אחת מפורום דיבורים שיר ואני אכניס אותם לסרטון פלוס אביא לכם קרדיט חמוד בסוף. לא. בת כמה עת ומאיפה אני מעוניין במערכת יחסים איתך? What are you, a fucking moron? כן. 48 הודעות וכבר ווינר? וזאת עוד תחפלצת של ילדת קסק. פרסום. זמר מזרחי חדש, בואו ניתן לו הייט מטורף. דיסלייק פלוס תגובת שנאת הספיק. מה אתה משועמם? דיון. תנו לי שם של בנות רוסיות שלא נגמר לא נראה לי שיש כזה. נגיד יולי אז זה קיצור של יוליה. לובוב. זה קיצור של ליבוביה. או לובה. מכל זהו שברתי את המיתוס. זה לא שם רוסי זה שם צרפתי. ניקול אנסצי. מדע. מתקין גיטי אייבי. ההמתנה הכי ארוכה בחיי. דווחת. עוד לא נגמר עידן הגיטי איי סופול? בסטים זה מוריד לי משחק בדקה תענה עם הקסבוקס קאקי או פלייסטיישן פיפי. גם לי. I've been asked to tell you that the following show is very scary, with stuff that might give your kids nightmares. You see, there are some crybabies out there. דיון. אני גם היה בא להכין איזה סנדוויץ' בוקר טוב תוך כדי צפייה בפרק של מאסטר שף. אז לי כמובן, בא לי איזה סנדוויץ' חביתה טוב טוב עם גבינת שמנת זיתים סלט טוב קצת טונה בצד אבוקדו שנייה אני בא. הדבר היחיד שיש לי עכשיו לאכול זה בגט עם נקניק. מה המטרה של האשכול? מה הפואנטה של האשכול? זהו ספם לכל דבר ומיד תדווח. אשמח אם תכניסי אותי לסרטונים שלך.